של החברה המסרית. אנחנו אומרים, דומה דודי לצבי, או לאוכר הירים. אומרים, ברך דודי, אבל דומה לך לצבי, או לאופר האיילים. למה אנחנו מדמים את הקדוש ברוך הוא או לצבי או לאופר האיילים? אומרים שהצבי, כשהוא בורח, כשהוא ישן, אז הוא לפעמים מסתכל. כשהוא ישן, הגמרא אומרת, מדרש אומר, עין אחת פתוחה, עין אחת סתומה. זה הצבי. עין אחת פתוחה, עין אחת סתומה. האופר זה הגוזן שלו, זה הבלד שלו, עופר האיילים. אז הוא, כתוב שכשהוא בורח, כשהוא בורח, אז הוא לפעמים נעצר, מסתכל אחורה, חכה לך שאתה תקרב אליו, ואז הוא יברח עוד פעם. אז אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ברח דודי, גם בזמן הזאת, גם בזמן הזה שאנחנו בגלות, גלות כל כך קשה, ברח דודי, אבל לפחות הוא דמה לך לצבי, לפחות תהיה כמו הצבי, שהוא גם כשהוא ישן אבל עין אחת הוא פותח, אז תציץ עלינו בגלות הזאת. או לעופר האיילים, או גם כשאתה בורח, אבל לפחות תעצור קצת ותסתכל, תעצור, תסתכל, אבל אל תברח ותשכח אותנו לגמרי. שם ירחם על עם ישראל. טוב. תהיה לימוד לרפואת, זה האברך הזה, אברהם בן מזל. והילד שלו, דניאל בן רחל. ועמוס בן שלביה. עמוס בן שלביה. חנה בת פורטונה. אמא של שרד, אמא דאב של שרד. אמא שלו? כן, שרד וחנה. שני הוא בית חולים, שרד. ובאז בן הרדה. באז בן הרדה. טוב. פרשת וירא שנה שנייה, סעיף ה'. בכבוד אביאל. החתול נראה אגיש את החיה. זה עשו להפיל אותה, די נכנסה לחדר. עשו לסגור פתח עד שציינה משם. אם ידע שהיא שם, אף על גב דנו את כמי הצודה. וגם אינו רוצה להתחילת, זה היה שם לצורך בו זה כלל, ומכל זה אסור אם הוא יודע שהיא שם. על כי אין פה אלינו בגדד, נשכיח חנולים הרבה מרקים, צריכים לזה בדבר בדבר הזה מאוד. די מכנס לחדר, ובכל מקום שיש בפתח אין העולם, הוא רואה שיש חתול, ואז על הפתח אין העד, שיוציח את חתול משם. דבר את הכל, דין מכנס לחדר ולכל מקום שיש בפתח אין העולם ורואה שיש שם חתול אין על הפתח אלא עד שהוציא חתול משם. הבית זה לא מקום גדול של חתול שלא נקרא עם הצלות? זה מה שאני חושב עכשיו. ברוך שכיוונתי. הפוך, אדמה? אם זה דבר גדול שהוא יצטרך עוד לרדוף אחריו, אז איסור דרבנן יש. איסור דאורייתא, כן? אבל איסור דרבנן יש. זה מה שהוא כתב בהלכה א'. מחוסר צדה, לא? אז אמנם זה נקרא מחוסר צדה. מהתורה פטור, אבל כל פטור, פטור אבל אסור. אבל אין במינו ניצוד. השאלה היא, אם אין במינו ניצוד, אז זה גם מחוסר צדה, שהצדה שלו היא דרבנן, וגם אין במינו ניצוד, שזה עצמו גם כן דרבנן. כן, דרבנן לא מתיר.
חומך, אבל אף רגל דן כולן תודה וגם מנעות בצלתה של הצום הזה כלל. עד רבנן, זה לא מתכוון. לא מתכוון. דבר שאין מתכוון בתרבד הרבנן. שאלה אם זה יש בחתול דין מיוחד. בואו נראה את ההלכה הבאה ונחשבן את ההבדלים ביניהם. ההלכה הבאה זה ראשונים, זה ספר התרומות שהביא אותו הטור, והרמה הביא את זה גם כן בשולחן ערוך. בכבוד, רבי שלמה. זה מבין, הם תעשו את זה גם מבין אדונן, ולכן צריך להיזהר שלא לסגור תיבה או לסתום כלי שיש בו זבובים, לפני שהם מצודים בסגירה הזו. ואף הפי שלא מתכוון מצודם, מכל מקום סקרי שער ולא ימותו, קצת יעשה, יפריח הזויב תחילה, ואחר כך יעשה הכיבי או יסגור הכיבה. במה דברים אומרים? שלא יסביב בעיניו, אבל אם אינו רואה, אינו מחויב לדוק אם יש שם זבובים, וכן אם ראה בפריחן, אינו מחויב לדוק אם נשאר איזה זבוב שם, בכיוון שהוא ספק, סוגל דרכו ואינו חושש, שאין כאן פסיק רשע. ואסור להעמיד סם מוות לזבובים בשבת. אסור לרסס? אסור לרסס. שנייה, על הסתולים. כן, אתה מדבר על הריסוס. על ה... משהו כותב על הזבובים. הזבובים האלו, אז באמת, בספר התרומות שהביא אותו הטור, אז הוא כתב שאסור לצוד בשבת. אסור, כיוון שאסור לצוד אותה מדרבנן. אמנם אין במינו ניצוד, מי צריך זבובים? אז אין במינו ניצוד. אבל אפילו שאין במינו ניצוד, אז אמנם איסור דאורייתא אין בזה, אבל איסור דרבנן יש בזה. אני חושב שיש מקודות של זבובים. אבל זה לא לצורך, אתה לא תופס אותם בשבילם. אתה תופס כדי שלא יציקו לך. זה לא הופך את זה במינו ניצוד. במינו ניצוד הכוונה היא שצדים את זה לצורך. אז גם אכפה זה לא ניצוד. לא ניצוד. אפרופו. כן, לא נקרא במינו ניצוד. רק, קניאבסקי אומר... אחד משמונת שרצים ש... שם כן, לא, שם אמרנו, הצדם לצורך חייב. למרות שאין במינו ניצוד? אין, אני תופס יתוש כדי לעשות בו ניסוי. תופס ג'וק כדי לעשות בו ניסוי. זה לא משנה, אפילו שאתה צד אותו לצורך. נכון, אבל אין במינו ניצוד. אבל למה במינו ניצוד? אמנם בזמננו. בזמנם היו רגילים לצוד את העכבר להשתמש בעור שלו. אמנם בזמננו, כתב בתורת שבת,
שצדת עכברים אינה אסורה אלא מדי רבנן, מפני שאין הם ניצדים לצורך השימוש בהם. לכן דעת הרב גרש ווזנר, דעת הרב ווזנר. בזמננו, אז המציאות השתנתה, שאין במינו ניצוד. במשנה כתוב ששמונה שרצים, אז החובל בהם חייב, והצדן יבוצד אותם, אם זה לצורך, אז הוא חייב. לכאורה המשנה מפורשת אומר, אחד משמונה שרצים זה העכבר. אז העכבר, המשנה קוראת לו, שבמינו ניצוד. המשנה אומרת חייב, זה איסור מהתורה. אבל בזמננו המציאות שונה. בסדר? עכשיו לגבי הזבובים, אז הרמק... את מה? אין במינו ניצוד. אבל כל שאלה... אבל כל לא משנה, כל דבר שאין במינו ניצוד זה מדי רבנן. בסדר, מחוסר צדה, לא יודע. מה מחוסר צדה? אני יכול לעשות כמעט כל דבר. נראה, מראה לא אומר. אם כך, הזבובים, אף על פי שאין במינם ניצוד, אסור לצודם. זאת אומרת, לצוד אותו זה לתפוס אותו. או להכניס אותו למקום שאתה לא, שהוא לא יכול, שאתה ודאי תתפוס אותו. למשל, להפוך כוס על לזבוב. יש כאלה שבאים מביאים כוס, חכים לזבוב, וערב לו וקם עליו, בסוף יהיה ויקה ונפש ומת. תדביק את הכוס על ה... זה לא מוכרח שזה צדה בכלל. נאו? בגלל שכשאתה תתפוס, כשאתה מוציא את הזבוב, כשאתה מוציא את הכוס, הוא יברח. צדה זה שאתה מגיע, אתה מביא אותו למצב שהוא לא בורח. זאת אומרת שאתה... אני שומע את הדלת, תפוס. אני פגע את הדלת, הוא בורח. לא, אני יכול לתפוס אותו פה. אני נכנס לחדר, תופס פה את עצמי שנכנס. אני עכשיו שם יד על כוס. כן. נער אותו. יוצאתי. הוא הופך אותו, תפוס אותו, מה הבעיה? בסדר, אם אתה עושה ככה, אז הוא תכנן, אני עד עכשיו. זה כמו שאני אמר בכניסה של הדלת שעצמי בתוכה, אני גם צד אותו. מה יש לבין היד הזאת לבין האדם בדלת? זה כדי מנהל אותו, אתה מטשטש אותו. כן, אז אתה תופס אותו בטשטוש הזה. טשטש אותו, הופך אותו. מי זה מטשטש? בלי לטשטש. טשטש הוא לא יכול עליך. הוא יעלה לו כוס למעלה. לא משנה, אני לא יודע אם זה... אני לא יודע אם זה צדה גמורה. כי גם כשאתה תופס אותו, זה כמו עדיין, אין במורה, הוא מחוסר צדה. כן. יכול לברוח לך. אבל גם צבי בתוך בית. לא. מה לא, חתול בתוך בית, הוא לא מחוסר צדה. זה משהו שער. נכון. רבי אשר, זה משהו שער עכשיו. מחילה. נראה בגדול, זה סתם. תרב, לא רב. עכשיו אנחנו נדון על הזבובים. מרן אומר שאסור לצוד את הזבובים. אומר הרמה, ולכן, יש להיזהר שלא לסגור תיבה קטנה, או לסתום כלים שזבובים בו בשבת. כלים ש? כלים קטנים. למשל, פתחת איזה קופסה שיש שם איזה מרקחת, השארת אותה פתוחה, נכנסו לבן אדם זבובים או יתושים, אתה רוצה לבוא לסגור את הקופסה. אתה תסגור, אז אתה סוגר על הזבובים. לכאורה, אתה צד אותם. אתה לסגור או אסור? כן, אין לי כוונה. אסור. אבל אני אומר שאני אסור, אני צריך לנהל. אבל נשאר כותב. ולשי כותב שלא, צריך להפריח את הזבובים, להפריח אותם ואז לסגור. לא צריך לבדוק גם. הוא אומר שלא צריך לבדוק. אבל באמת, מי שיצא יקרח ירוויח, מי שלא, יש בשם הארוחה בחינם. המדרש אומר שפעם איזה ציפור, איזה טוקי, אז הוא ראה... ראה איזה טוקי בכלוב. אז הוא בא לבקר את החבר שלו, הוא מהעץ, בא לבקר את החבר שלו בתוך הכלוב. זה עומד בחום, זה עומד בפנים. אז הוא אומר לו, איזה כיף לך, יש לך שם אוכל, יש לך מים. הוא אומר לו, כן, אתה מסתכל רק על האוכל ועל המים, ועל החבושה הזאת, על הכלוב הזה שמקיף אותי, על זה אתה לא מסתכל. זה גם כיף. אתה מסתכל רק על האוכל והמים, בוא נעשה החלפות. אז הרמה מביא שתדע, הרמה אומר, צריך להיזהר שלא לסגור תיבה קטנה, משום דה ופסיק ראשי שיצודו שם, ויש מכלים במקום שאם יפתח הכלי לתלה משם יברחו. שומע, זה דעת הטור. שאם אתה תפתח את הכלי, אז הזבוב יכול לברוח, אז אומר הרמה יש מכלים. זאת אומרת, גם הרמה שהעתיק את הדין, מרן בכלל לא הביא את הדין הזה. בבית יוסף, הטור הביא את התורמה, הביא את ספר התורמות, והטור חולק עליו,
כיוון שזה אין במינו ניצוד, מצד זבובים לצורך, וזה דבר שאינו מתכוון, בדר הבנן, אז אותו רטיל. גם הרמה שהביא שיש להחמיר, יש להיזהר, הוא לא אומר, יש מקלים, במקום שאם יפתח הכלי נתלה משם, יפרחו. אם כשאתה פותח את הצנצנת, אז זה יברח, אז הוא יברח, אז אתה לא צדת אותו. אז זה משהו לשנייה, כאילו לכמה רגעים אתה צדת אותו. כן, צד לרגע. לא, אבל זה יותר מאשר צד לשעה, זה לא רק... הרב, אני מכיר חבר, אני עושה יש פגום, אני מסתכל על הרגע, אבל תופס את הכל ככה בעלי. עכשיו נגיד יש פה כמה זבים בחדר, הוא סוגר את הדלת. יכול כאילו, אתה יכול לתפוס כולם. האם הוא כאילו רואה על העץ? לא, הוא צריך לרדוף אחריהם. לא, הוא מכה להם, ואלת אחת. מפיק איזה? משחייה אחת. כשהוא נכנס לחדר, הוא יכול לתפוס את הזבור? נגיד, הוא רואה כאן זבור? לא. יש לו כאילו מחשבה... כן, הוא יערוב, לא. בסדר, יערוב לו, אבל זה לא נקרא שהוא בשחייה אחת תופס אותו. נכון. כי הוא צריך לחכות לו, שיבוא לו. לא תזוב יותר לזה. הוא נכנס עכשיו לחדר, מה, כל הזבובים באים עליו? לא. אז אין לבר, זה לא שהוא תופס אותם בשחייה אחת. אז איזה חיה אני כן תופס בשחייה אחת? חיה גדולה בכלוב קטן. או טוקי בכלוב שלו. זה כלוב קטן. זה כלוב קטן? או כשהציפרים נכנסים לשורך שלו. שם בוודאי, אתה בשנייה אחת, אתה תופס אותו. אז אם אתה תכניס ציפור לשורך שלה, זה צד. אומר הרמ"א כתב יש מקלים, מודע הפטור. אומר החזוניש, כאן מביא את החזוניש, לא נאסרה צדה, אלא כשמכניס את הבעלי חיים תחת ידו, ועל ידי כך הוא יכול לשלוט בהם. ולכן, בזבובים שאין יכולתו לשלוט עליהם, מפני שבשעה שהתיבה סגורה, אז הזבובים לא תחת ידו. וכשנפתחת, אז הם בורחים מיד, אז לא נאסר לסגור את התיבה אפילו מדרבנן. לפי דברי הטור. בוא נחבר כדי את החזוניש. השאלה היא, באמת הרב עובדיה פוסק שמותר לסגור את התיבה. כמו שהרמ"א כתב, מותר לסגור את התיבה. הוא אומר זה פסיק רשע, בדרבנן, דלא ניחא ליה, שמותר. רק הוא אומר, טוב להפריח אותם. הוא גם כן אומר, טוב להפריח. כשאתה רואה זבובים, טוב להפריח אותם, ואחר כך לסגור. לא יקריא ככה מיד, פסיק רשע בדרבנן, יאללה, מותר. גם לא חושש, לכתחילה, אם אני רואה את הזבובים זה מצד שאפשר בנקד. לא, לא תראו ככה, זה לא שהוא מותר לכתחילה. זה הכלל. אתה רואה שלא מותר לכתחילה. לא, למה לא מותר לכתחילה? רק אם נצאת מי זה ספק. לא, מי שסגר לא עבד. מותר למקום צורך, מותר לסגור. מותר לכתחילה. כן, זה בנקד, אפשר לצאת מדי דעת הפוסקים שאומרים שם. השאלה היא בואו נחזור לעניין החתול. החתול נכנס לבית, נגיד הוא נכנס לחדר כזה. לא תתפוס אותו. רק אחרי שתתעייף. לא יודע מי התעייף משם, אתה או הוא. זה אותו יומיים, הוא התעייף. לא, לא נצא לך בחזור, אבל הוא נשאר אותך את ה... לא, לא מצד הסריטות. אבל במקרה שאני מביא אותו למצב של... הוא לחוד. נלכד. רק ביום הקודש, לא ביד. לא, לא ביד בגלל זה, בגלל שהוא יסרוט אותך. כן, אין לך מוצא. למה? הוא לא ייתן לך. בסדר, סתם, טוב, אתה מדבר מצד טכני. כן, טכני. אני מדבר מצד המקום. אתה מכניס חתול למקום כזה. גם אם אתה תפוס אותו ביד. לא נכנס אותו ביד. כי הוא יברח. יברח, לא זמן אלא. כי הוא יברח. עכשיו, אם החתול אין במינו ניצור, וגם בחדר כזה גדול שהוא שומט את עצמו, וגם דבר שהוא מתכוון, אז למה הוא מחמיר?
דינה כשאר החיה ואסור לתופסה בשבת. ואין דינה כבהמה אלא כחיה ועוף, ויש בו כל פרטי דיני איסור צידה. אסורה. מה? על חתול. חתול הגדל בבית. בבית, כן. אסור לצידו מדי רבנן. הוא לא מחוסר צידה. וכן הוא בא בערוך לשולחן, ויש חי קטר שמקומות שמצויים חפילים בבתים, אסור לסדור את דלת החדר. אולי כי יודענו אותם כאלו? היה פה חוות כאלו? מה, כמו כלב? כן, שאנשים מגבנים אותם, מאכילים אותם, הם לא בורחים מהם. אז הם לא מחוסר לצלב, אז הם... הם לא מחוסר לצלב. זה אם היא גדלה בבית. אם היא גדלה בבית. אז אולי הוא אמר שאצלנו הם מצויים. כמו נגיד שפה במושב, היו מאכילים אותם קבוע, הם היו כבר מהם. כן, זה לא יצא לי להסקל שאני מרגע משהו חצי לבד. כן, לא יצא לי להסקל, אסור לי לשפוס, שם זה לא נכנס רוצה לה. הוא עושה איתם על האש, לא אתה. הוא עושה איתם על האש. הוא מוכן לעשות על האש. לא משנה, כנראה שהיא גם... כנראה, יש גם אם זה... גם אם זה דרבנן, אבל אם ברור, כאילו אם ברור שהחתול פה, ואתה צד אותו, אף על פי כן אסור. לא ברור לי כל כך למה. למה מה? למה מזבובים עשיים בבחמים? תעזבו, יתושים בתוך, תגיד, קוסמי. בצד אותו פעם. בתוך היום שיתפצו לתוך החיה שפעה זבורים. יתושים כאלה. מי יכול לתפוס אותם? שאי אפשר לתפוס אותם, הם מעפים שם בתוך הפעמים מאוד. לא יודע על זה. אז למה זה ניצול? לא צדים אותם, הם יהיו ניצולות, הוא לא רוצה לצוד אותם. לא מדבר על פחים גדולים, הוא מדבר על... על תיבה כמו קופסה של סלטים, ככה, קטנה, משהו קטן. אה, זה קטן. כלי, כמו שהרמה קטן. לא לסגור תיבה קטנה. הלשון של הרמה, שלא לסגור תיבה קטנה. אבל תיבה גדולה, אומר המשנה ברורה, סביר אלה להרמה, ולכולם מה שערי. ואפילו אם היה אדם עומד בתוכה, לא היה יכול לתופסה בחד שחייה, וגם הוא דבר שאין במינו ניצוד. לפי זה יוצא. לפי ההסבר הזה של הרמ"א. לפי ההסבר הזה, שהמשנה ברורה מדבר, שהרמ"א אומר, שלא לסגור תיבה קטנה, אבל תיבה גדולה לכל העם מותר. למה? כי אפילו אם היה אדם עומד בתוכה, בתוך התיבה הזאת, אז הוא לא יכול לתפוס בחד שחייה. וגם זה דבר שאין במינו ליצון. אז לכל העלמה מותר. אז לפי זה, אתה עושה אחר חשבון על החתול. אם אתה מכניס אותה לבית גדול, שאתה לא תתפוס אותה בחד שחייה, וגם אין במינו ניצוד. גם יהיה מותר. אז גם יהיה מותר. אבל למה בן איש חי מכניס? זה לא בן איש חי, זה הרמה. לא. הרמה, לכמה, מסעיף י"ב, כותב, וחיה, וחתול, דינה כשאר חיה, ואסור לתפסה בשבת. אבל לא סתם חתול. חתול. חתול שמגדלים בבית. הוא אומר לו, הוא אומר חתול.
מי אומר שאתם גדלים בבית? מה שקראנו קודם? לא אורח רצוי, החתול הזה. יכול להיות, כי היה לנו את הרחב שם, זה היה בחברים, מחשבים. ולחשבים של חלויים. יכול להיות. לא באותי, לא רואים. לא בואי להתגרס לחדר, לא להתגרס לבית. לכאורה, בתור דווקא במקום כזה שהוא צריך את החתול כמו חתול ביתי, אבל אם זה משהו שהוא לא צריך אותו סתם חתולה כמו שהבני חיים מדבר, זה שכיח החתולים הרבה בבתים, זה גם בן שלך עושה, הוא יחמיר, אני מדבר אבל לפי הכלל שלך יחמיר, לדעת קדמת יכול להיות שהוא סבר כמו רמה או שהוא קורא למצויים חתולים בבתים, אולי... חתול ביתי. אולי בגלל שהחתולים מצויים בבתים, אז הוא החמיר. זה נקרא חתול ביתי. תראה מה הוא אומר. וגם, אף על גב דאינו מתכוון לצודה, וגם אינו רוצה בצדתה, שאין לו צורך בזה כלל. זה לא חתול ביתי. זה לא חתול שהוא רוצה אותו. הוא לא רוצה אותו. הרב לא מעיר כלום, אני לא יודע. לא פה ולא בחזון ההודיה. אני אגיד שנוצר בזה שהחתולה תהיה בחדר הזה. היא לא בטוח בסך. כי היא לא בכלל בורחת. מה? אלא היא אומר, ונוצר, היא לא בכלל בורחת. אין לו צורך, כי החתולה גם בכלל בורחת. או שהוא אין לו צורך שתהיה בחדר הזה. מה בורחת? בטח היא בורחת. בטח היא בורחת. חתולה, בוא. זה שם משתוללת. משתוללת, אתה לא תתפוס אותה. אתה לא תתפוס אותה, אתה משתולל, אתה מפחד לשם. גם אפשר לדעת על דבר, אפשר לדעת על פרצות. אתה לא תתפוס חתול. מה? אתה לא תתפוס, אז מה ההבדל בין זה לבין זבובים? הרי המשנה ברורה מסביר שזבובים מדובר בקופסה קטנה. שאז מצד לתפוס, אם אני פותח, אז אני אוכל לתפוס. אבל אם זה מדובר בתיבה גדולה, כמו שאמרת לנו מקודם, בפח גדול, יש בעיה לסגור פח אשפה בשבת, אבל בפנים יש יתושים. או חתול. או חתול. וככה יהיה אסור לפתוח את הפחים הגדולים שיש בעיר. אם חתול נופל פנימה, סגר, תפיל. סגר. לא, הרבה סיכונים, אני יודע, היה להם מפלס של הזה. לא, הם סוגלים לפתוח עם... לא, הסיכונים. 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 לא, בינתיים יש לו מה לאכול, ובינתיים אנשים זורקים עוד זה, ועוד לא עולה. למה אתה יושב לו עם הסקיות נאלון הבלתי מתרוסת? אולי לצאת איך הוא צאנו, אתה יודע, אתה מתעצבן, איזה סקיות. הכי חזק, אורך. אני
טוב, נבדוק באמת הלכה למעשה. שיהיה הכלל שלמדנו, מסתבר שיהיה מותר. יש אומרים שמותר ליתן סם המוות לפני הזבובים והיתושים בשבת המצערים אותו, ויש אוסרים, ונכון להחמיר בזה, והמקל לא הפסיד. זה לא עליהם, אלא אבל, הוא אומר בהלכה הבאה, מותר להשתמש בריסוס פליט ושאר סמים נגד זבובים ויתושים בשבת, ובלבד שלא ירסס כנגדם ממש, אלא יזלף באוויר. וכן צריך שיהיה חלון אחד פתוח, כדי שהזבובים יוכלו לצאת משם. יש אפילו נפגית הזה שהיה פעם לספורי? את הדעיה עליהם, לא? כן, לא שני, אתה רוצה שזה בא עם הגעת, ושאתה עובד ככה במיוחד. אבל זה שירות, מצד מה? מצד המלאכה? שבת, זה כלי. שזה עליהם ממש אסור, אתה הורג אותם. כיסה של אוויר, אתה בעצמך עובד ועושה את זה, ויוצא היסוס. שאלה לי לגבי שבת. אולי זה מגבל, אולי. יש מגבל בזה? אתה יודע, אבל... ונוזל בגז, מותר לי להרבב נוזל בגז בשבת? למה בגז? אתה יוצא אוויר, לא? היא לא בגז. זה כמו סיפולוקס. כן, אפילו בווידאו, כן. כמו סיפולוקס. כן, אבל זה לא. זה לא בעצמו, זה לא. טוב. זה לא בעצמו, זה לא בעצמו. מה ההבדל בין ואסור להעמיד סם המוות לזבובים בשבת? למה אסור להעמיד סם המוות לזבובים בשבת? כי אני גורם לנטילת נשמה. מה יותר בין זבובים לבין זבובים? אין הבדל. זה מותר או אסור? זה תגיד, זה מצער אותו. זבובים לא מצער או לא? גם. למה זה אסור? ויש חי לא חילק, ויש חי אין הבדל בין יתושים לבין זה. אנחנו אמרנו, זה מותר זה לעשות. אסור להעמיד סם המוות לזבובים. שם אותם כנראה לפני הזבובים. מה, ואולי זה מושך אותם? אם יש נמלים בבית, על השייף, מותר לעשות את זה איפה שאין נמלים? איפה שאין. איפה שאין. אני יכול לתת לפני, ושיוכלו זעקה דבר שלהם. נכון. אבל אם אני אשא לזה עליהם, אתה רוצה לשם? נכון. אז כאן מדבר שהוא שם את סם המוות עליהם. יש כמו... אתה לא יכול לשון. לשון שונה בין זבובים. אומר, אסור להעמיד סם המוות לזבובים בשבת. לא, זה לא עליהם. זה לא עליהם. אם אני שם את הזבובים הטוב הזה שידבקו עליו, אסור לקרוא בשבת. מה זה? מה זה הזבובים? לקח צהוב כזה עם דבר כאן. רואים, נמשיכים לצבע הצהוב. באים מבקים ולא עושים שום. מרקודת כזאת. זה מרקודת, קצת. יש גם כזה של חשמל שהם באים לסופים שם. זה מה עם זה? טוב, זה מה מה יצא. זה מה יצא. זה מה יצא. אבל הוא גלו. שמת את זה ביום שישי. כן. בסדר. בשבת, אבל אסור לגרום בזה. לא, לא גרום בזה. זאת אומרת, הם באים לזמנים, הם באים לסופים. אבל הפלקת הזה הצהוב, הפלקת הזה הצהוב, זה שלא תמיד, מותר להעמיד את זה בשבת, או לא? או את הזרובן עם המטה. את הכל מסוים לחושב, זה לא יכול לנצח. אבל זה יעשה.
זה נקרא להעמיד מצודה. יש שם גם... הרוב מתיר להעמיד מצודה. איך מצודה היה מותר להעמיד? יש מסוגל לדבר. יש מסוגל חתולים. הוא יודע ששימאתי את השופעה, אני לא יודע, אני רוצה סתם להגיד מה על פה. נתנו ביחד. אולי נתנה אליך. שבעים מעלות. שחרר אותנו. שבעים מעלות. מותר להעמיד צם המוות לפני זבובים בשבת, ואין בזה משום איסור נטילת נשמה, ויש אוסרים, וטוב להחמיר. אבל לגבי הפליט, הוא אומר, מותר להשתמש בסם נוזל הנקרא פליט נגד זבובים יתושים על ידי משאבת זילוף. אולם, יש להיזהר שלא יזלף נגדם ממש, אלא רק באוויר, וישאיר חלון פתוח לרווחה, כדי שיוכלו לברוח החוצה, ואז לא אבא בגדר פסיק רשע ולא ימות. מכיוון שאינו מתכוון להרים גתם, אבל לדבר שאינו מתכוון שמותר. טוב, בכל אופן, זה לגבי החתול זה באמת שאלה. חתול שבימינו, שאין במינו ניצוד, לא צריכים אותו. וזה דבר שאינו מתכוון, הוא לא צריך אותו. והחדר הוא חדר גדול. אז לכאורה, הוא יצטרך להשאיר את הפתח, את הדלת פתוחה רק בשביל שיברח, לא בגלל שאסור לצוד. סתם, קצת טובה. אבל לא קצת איסור שבת. יש לתפוס אותו ביום חול, תפוס אותו בשבת. אין סיכוי. לא, לא מצד שתתפוס אותו, אבל נסגור את הדלת, יהיה מותר או אסור. אני לא רוצה שהוא יישאר פה, אז אסור לי לסגור את הדלת. הוא אומר, אפילו שלא נורח לך. מה? אינו רוצה בצדתו. לא שאני. לא רוצה שהוא ימצא פה בכלל, לא רק בצדתו. הוא אומר. אף פעם גם, אינו מתכוון לצודה. וגם אינו רוצה בצדתה, שאין לו צורך בזה כלל, אין כל זה אסור, אם הוא יודע שהיא אישה... לא שאין לי צורך, יש לי צורך שהוא יצא. אחת הוא מתחיל למקום, הוא עובד אותך. רציתי לחנות אני יום אחד, לא רוצה לצאת לי. התגייסתי ממנה, שפעלתי את הזעקה, כל דקה הזעקה עובדת. קשה ביניהם, והזעקה ביניהם יודעת. תאשר ל-106. אמרתי ל-106. בעיה. אמרו, אנחנו מטפלים בזה. לא מטפלים, דווקא שבוע הם כן טיפלו. בחתול? לא טיפלו. בכלא. גם תלוף בחתול. טוב, בוא יתפוס אותו עוד לך למעלה, זה בוא זה טוב. שתגיע. טוב. זהו, יצא? אה? יצא חריום. יצא רק פרגים שם, אתה בא לאכול, רק פרגים שם. בוא נחז בכלל. טוב, בוא מוכר שם יצא. מה לבנת ארוחת בוקר של יהודה? קראתם לסנן ספים. יצא בתור שם. בשם הוא בא. הגמרא אומרת על איזה אדם אחד שאכל אותו אריה ורבי יהושע בן לוי ואליהו הנביא לא נראה לרבי יהושע בן לוי שלושה ימים. למה? איך קרה כזה דבר? הוא לא הגן על העיר. איך קרה כזה דבר? ומה קרה לך? רבי יהושע בן לוי, אתה צריך לפשפש במעשיך. אם קרה כזה דבר שזה אדם מטרף, אז רבי יהושע בן לוי סימן שהמעשים הטובים שלו לא הגן מספיק. וגם הגמרא, מה שלמדנו במשנה במסכת תענית, שמעשה וגזרו תענית על שאכלו זאבים שני תינוקות באשקלון, ורבי יוסי אומר, לא על שאכלו, אלא על שנראו. נראו זאבים, רק נראה זאבים כבר צריך לעשות חשבון נפש. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, מדבר איתנו ברמזים שקופים.
שופטים ושוטרים תיתן לך, אני לא יכול להגיד לאחרים, צריך להגיד לך, תיתן לך, צריך להגיד לעצמי. אבל עוד מעט ראש השנה, וכל מה שיכתב מונח בידיים שלנו. שנה מעוברת, 13 חודש, זה כבר לא 12. נותנים לנו עוד חודש בונוס. והכל בידיים שלנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו, גילה לנו, לא עשה כן לכל גוי, משפטים על ידעו. לנו גילה מתי ראש השנה, כדי שנוכל להכין סנגורים. נוכל לבוא מוכנים ביום הדין. אם אדם היה עושה חשבון במשך השנה, כמה זמן בן אדם היה צריך, כמה זמן בן אדם טרח, כמה שעות בן אדם חיכה בשביל איזה כל מיני דברים, את כל אותם השעות, שתעשה רבע מהם ותשקיע בחודש אלול, בן אדם יחסוך לעצמו את השעות האלה במשך השנה. ואתה רואה, בן אדם יבוא מוכן. בן אדם שבא מוכן, אז באמת, משמע כזה חול, קדוש ברוך הוא יעזור. אני אתמול אמרתי, ואני אסיים בזה. מה שהגמרא אומרת, על רבה, הגמרא אומרת שכל הנשבעים, נשבעים על דעת בדין. כל מי שנשבע, אז הוא נשבע על דעת בדין. הוא לא נשבע סתם. הגמרא אומרת, הגמרא מבינה את המעשה שהיה. היה אדם אחד, אז הגמרא אומרת שאדם הלווה לחברו כסף, והחבר שלו אחרי כמה זמן שואל אותו, מה עם הכסף שלי? אומר לו, החזרתי לך. אומר לו, מה החזרת לי? אבל לא החזרת. החזרתי, החזרתי, לא החזרתי, החזרתי, לא החזרתי, לקח אותו לבדין. באים לבדין, אותו אדם, הלווה היה חכם, הוא סע, לקח איתו מקל חלול, הכניס בתוכו את הכסף, ולפני שהוא צריך להישבע, שהוא יחזיר את הכסף, אז הוא אומר לחבר שלו, תפוס לי שנייה את המקל, אני רוצה להישבע, אני תפוס את הספר תורה. ואז הוא אומר לו, אני נשבע שהחזרתי לך את הכסף. הוא מרוב העצבים, תפס את המקל, נתן לו מכה אחת, שבר עליו את המקל, כל המקבלות התפזרו. אז הגמרא אומרת, באותה שעה התקינו שכל הנשבעים, נשבעים רק על דעת בדין. כשאתה בא נשבע, ואתה אומר, החזרתי את הכסף, אתה צריך גם להסביר שהחזרת במעמד הזה, הנה, במקל הזה יש בפנים את המטמון. אבל אל תעשה קומבינות ותגיד, החזרתי ו... אז התפארת שלמה אמר, אבל אדם הזה לגנוב היה מוכן. הוא היה מוכן לגנוב, הוא אמר, החזרתי את הכסף. איפה הוא הסתבך? היה משמע, להישמע על השקר הוא לא היה מוכן. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אמר, אתה להישמע על השקר לא רצית? אני אסדר לך גם שגולות לגנוב. הבא להתאר מסיים בידו. אתה לא רוצה להישמע על השקר? אז למה תגנוב? אז אני גם אסדר לך שלא תגנוב. זה מאוד עצום. הבא להתאר מסיים בידו. אתה תעשה משהו, הקדוש ברוך הוא יעזור לך, אבל תעשה משהו. אני לדודי. אחר כך דודי לי, אבל תפתח פתח כפתחו של מחט, שמשהו ייכנס שם. ומילא אחר כך, אז הקדוש ברוך הוא יפתח פתח, עגלות וקרונות נכנסים שם. זה כיף לנו, הקדוש ברוך הוא. נרחם על פלטתנו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אני לא מנה כשאמר...